Guten Morgen, Ginsburg. Guten Morgen, Herr Shenkin. ומה אדוני עושה פה? יושב ולא עובד? לא יושב, מנחם. חושב. גינסבורג, ברכה אני רואה ביישוב. ברכה. ברכה, ברכה, שיינקין. אך מה, בעוד 100 שנים? מחר ישראל ספינה אל הים הכחול עוד מחר האחת נשקה, השנייה צחקה, השלישית את שפמו תקצץ. בפונדק קטן כך ישבו שלושתן עם קברנית ולא רגל מעץ.